כשאתם נהנים ממוזיקה, צריך להשתקע במוזיקה. עשר דקות, רבע שעה, פתאום רואים עלייה בדופמין. ואתם בטח שמעתם הרצאות על המוח, דופמין מכונה בטעות הורמון העושר. אז חברים, דופמין הוא לא הורמון, הורמון מופרש בגוף ולא במוח, דופמין מופרש במוח, ולכן קוראים לו נוירוטרנסמיטור, מוליך עצבי, שליח עצבי, יש אותו רק במוח. אז נוירוטרנסמיטורים הם לא הורמונים. ודבר שני, הוא לא מופרש רק כשאנחנו מאושרים. הוא מופרש כי אנחנו מצפים וכמהים ורוצים, לייקינג וגם קרייבינג ווונטינג באנגלית. לא רק חיבה, הנאה וזה היה טוב, אלא אני רוצה את זה. כשתלכו למסעדה אחרי השיעור הזה בקפיטריה פה, בבית קפה, ותזמינו עוגת שוקולד בלגי ומעלה הכדור גלידת וניל, וכדור הגלידה של הווניל יתחיל לימוס לתוך השוקולד הבלגי, ועוד לא נגעתם בכפית אפילו בעוגה, כבר יופרש אצלכם דופמין. כלומר, דופמין הוא כימיקל של אני רוצה את זה. The more chemical. אם אכלתם משהו טעים, אם עישנתם סיגריה, אם קיימתם יחסי מין, או אם שמעתם מוזיקה, הדופמין יופרש גם קצת אחרי האקט עצמו, ולמעשה, הכימיקל הזה אומר, אז תעשה את זה עוד פעם. אם זה היה טוב, תעשה את זה עוד פעם. זאת הסיבה שאנחנו רוצים עוד שחטה מהסיגריה, עוד כפית מעוגה, והדרן במוזיקה. עוד, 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 וזו הסיבה גם שאנשים נשארים לפעמים נעולים על יצירת אומנות במוזיאון ולא זזים ממנה, נכון? מה שנקרא הסטזיס, האימדון הזה מול היצירה והצורך לח לחוות עוד ועוד ממנו. אז דופמין הוא כימיקל שנמצא מופרש בעומק המוח, באזור כאן באדום, יש לו שם מכוער לאזור, אני אגיד <ת WrestleMania> אותו רק פעם אחת, גרעין האקומבנס. אפשר להכניס אדם לתוך MRI, לבקש ממנו להביא את המוזיקה שהוא אוהב מהבית, ולהגיד לו ללחוץ על כפתור ברגע השיא. כלומר, הבן אדם שומע את המוזיקה ופתאום מרגיש התרגשות מוזיקלית, הוא לוחץ על כפתור, אומר למדען, ברגע זה המוח שלי חווה עונג מוזיקלי. יש כאלה שאפילו יגידו צמרמורת מוזיקלית. אתם מכירים את זה? אור ברווז מוזיקלי או צמרמורת מוזיקלית, ממש שינויים פיזיים בגוף. ואתם רואים שהאזור שמפריש דופמין, ובעבר ידעו שהוא מפריש דופמין עבור שוקולד, סיגריה, יחסי מין, דברים מוחשיים. אותו אזור שמפריש דופמין עבור דברים מוחשיים, מפריש דופמין גם עבור מוזיקה מענגת.